גם אני שמח להצטרף למיזם המדהים קדושים תהיו. בואו אורחים יקרים ונתחזק יחד בשמירת קדושת השבת, ובזכות זה נזכה לגאולה השלמה ברחמים. אמן. כי ישמר השבת אל ישמרני, אותי לעולמי עד בינו ובני, אותי לעולמי עד בינו ובני. אחים יקרים, מוזמנים עכשיו להיכנס לקישור כאן, למלא את הפרטים שלכם, ותזכו בברכת הגאון הרב דוב קוק שליט"א. שבת שלום, שעות טוב. נפשי חשקה בחידושי שירים אליך לארוג מרבד שרעתי.